כמה מילים על רבי בן משה. רבי בן משה היה דמות מרכזית בחיי התלמוד בארץ, בייחוד בשנים שנות ה-60-70, שהיו להקות צבאיות בשיא תפארתן. הוא הפיק הרבה תוכניות עם להקות צבאיות, גם בסוד השריון, גם פיקוד מרכז ועוד להקות, והיו לו הרבה שירים מאוד פופולריים. לילה ראשון בלי אימא, כולם מכירים, בנצי השמן, אבל גם שירים מאוד איכותיים. שיר אחד אפילו שהוא כתב את המילים ואת המוזיקה, כי בדרך כלל הוא כותב רק את המוזיקה, לדן אלמגור, לדידי מנוסי, לאחרים. ודרך הטבק זה שיר שלו, על האשמאי הזקן. שיר שאני מאוד אהבתי כשהייתי ילד. בכל אופן, פגשתי את רבי בן משה, הוא כתב רפסודיה על ניגוני חב"ד. יש לי את התווים כבר הרבה שנים בבית. אבל החלטתי שיום אחד אני אנגן את זה. היום הזה הגיע. Thank you.
Thank you.